כמה מסובך זה לפלס קיר לפני טיוח, לריב עם המייק, לא להצליח לפלס, אין אפשרות לתקן, לבזבז שעות של עבודה ולשלם לאיש מקצוע רק בשביל לטייח את הקיר, ובסוף גם צריך לחכות 24 שעות לפני תחילת הטיוח. הכירו את מייקי, ההמצאה החדשנית שתקל עליכם בעבודה. מייקי כאן כדי לחסוך לכם זמן וכסף. תוכלו לדייק את הפילוס בקלות, תחסכו בתשלום לאיש מקצוע ולא תחכו 24 שעות לפני הטיוח. עם המייקי, כל אחד יכול לטייח קיר במהירות ובמקצועיות. אז איך זה עובד? 1. מלבישים בקלות את המייקי על המייק במרחק של 50 עד 60 סנטימטר עד ששומעים קליק. 2. מסמנים נקודות על הקיר. 3. קודחים חורים לפי הסימון בקיר. 4. ממקמים דיבלים בקיר. 5. משחילים את הבורג למסילה המיועדת. 6. מברגים את הברגים לדיבלים בצורה מפולסת. ניתן לכוונן קדימה ואחורה להבטחת הפילוס המושלם. זהו, ניתן לטייח באופן מיידי וללא המתנה. עם מייקי, כל אחד יכול לטייח קיר במהירות, במקצועיות ובקלות. הגיע הזמן להתקדם. מייקי.